בפרקים הקודמים של סרט הקריירה שלנו עם בית"ר ירושלים בליגת העל, חתמתי בבית"ר ירושלים, התחלנו לשחק, החתמנו שחקנים חדשים וניצחנו גם הרבה משחקים. אחד מהם הוא הדרבי של ירושלים, ובסוף הפרק הקודם עזבתי אתכם שנייה לפני משחק שמינית גמר גביע המדינה מול מכבי חיפה, וממנו נתחיל בפרק של היום. אז מה קורה כאן פוקסל, ברוכים הם לאות אותו בערוץ, ואנחנו בפרק השלישי של קריירת הפיפה שלנו עם בית"ר ירושלים. אבל עוד לפני זה, אתמול היה ולנטיינס, יום האהבה, לכן אם יש לכם מישהי או מישהו מיוחד או מיוחדת, אתם יותר מוזמנים קודם כל לוודא שיהיו רשומים לערוץ, זה מאוד חשוב, ואחר כך לקחת לכם איזה משהו נחמד לשתות או לאכול ולצפות בסרטון ולענות. ואם אין לכם, תשיגו, זה לא כזה קשה. אם אני יכול גם אתם יכולים, אבל בכל מקרה יותר מוזמנים ליהנות מהסרטון הזה גם לבד. כמו שאתם זוכרים, בסרטון הקודם הזמנתי אתכם להציע צבעים ללדים שמאחוריי ולמיקרופון שלי, ולכן גם בגלל הוולנטיינס בחרתי את ההצעה של אדום ולבן, ואלה יהיו צבעים שלנו היום. אם אתם רוצים שיהיו צבעים מסוימים בלדים מאחוריי ובמיקרופון, אתם מוזמנים לכתוב אותם בתגובות, ואני אחת מהתגובות שתציע צבעים אני אבחר לסרטון הבא. לכן חוץ מזה, כרגיל, מזכיר לכם להיכנס לדיסקורד שלנו, לקבוצת הפרסום בוואטסאפ שלנו ולפנטזי שלנו בליגת החלומות של ספורט 5, והכי חשוב, להירשם לערוץ. חוץ מזה, בואו נתחיל בסרטון. וכמו שאמרתי באינטרו, המשחק הראשון שלנו לפרק הזה הוא שמינית גמר הגביע מול מכבי חיפה. ברוכים לאצטדיון טדי, שהוא היעד למשחק שלנו של היום בשמינית גמר גביע המדינה, והיריבה שלנו היא מכבי חיפה. שיחה קשה מאוד וגדולה מאוד כבר בשלב הראשון, כבר בשמינית הגמר של הגביע, ואנחנו רוצים להגיע טוב מאוד, אנחנו רוצים להגיע חצי גמר, אולי אנחנו לצפות בגביע, לכן אנחנו צריכים לעבור את המשיחה הזאת שעומד בפנינו היום בהצלחה כדי לעשות את זה. מכבי חיפה מול בית"ר ירושלים, יוצאים לדרך. פיירו מוציא את הכדור הזה לגדי קינדה, שנותן את זה לגולי נאור, נותן את זה לפייר קורנו, חזיזה, קינדה, הכדור הזה לפיירו, וזה מסוכן, ופיירו מעלה את מכבי חיפה ליתרון אחרי פחות מ5 דקות. איזו פתיחה גרועה שלנו. הכדור הזה פשוט מצא את פיירו לבד, מה לעשות? לא טוב, פשוט בצ'ו קצת עוזב אותו, זה מצליח להגיע לקינדה, אבל בצ'ו עם הסגירה, דהן מאבד, זה מסוכן. קורנו מעביר את זה לפיירו, פיירו בועט, וזה עדיין לא נגמר. עכשיו בסוף ירדן כהן מרחיק את זה, ועכשיו זאת התקפה מהצד שלנו, כי שועה מצליח לעבור את כולם, ושועה דוהר בדרך לשער, ושועה עושה פה 1-1, ושנייה אחרי שכמעט ספגנו שער ודאי, אבל איכשהו בשיניים הצלחנו לשמור על הכדור מלהיכנס. שועה עושה פה שוויון, ואנחנו עכשיו שוויון בשוויון בעצם, והשופט שורק לסיום המשחק. אנחנו בתוצאה של 1-1, שבסופו של דבר די עושה צדק עם המשחק הזה לדעתי. חילופין אצלנו עכשיו, ירדן כהן וזוהר סמר שניהם זכותיים, לכן אורן גן ייכנס מבעון וייכנס לבלם, ועדי יונה ייכנס ככנף שמאל, ואנחנו עוברים למערכת של 3-5-2. עכשיו חזיזה, זה מסוכן, בלווה עם זינוק יפה, ולקח את הכדור הזה. אז אולי תומה, יש שם עבירה על תומה, והשופט ייתן כרטיס צהוב לג'אבר. השופט נותן חוק היתרון. יש שם עכשיו טעות בהגנה של חיפה, ואנחנו יכולים לנצל את זה. שועה עם הכדור, נותן אותו לפריידי, פריידי בועט, ופריידי כובש. 2-1 בית"ר ירושלים בדקה 72. סירה יפה של שועה, פריידי עובר את סרק,
ובועט מלמטה כדור שננעץ בחיבורים. תראו איזה יופי, כדור מדויק, וקיוף יכול רק להסתכל על זה בחוסר אונים, כי אין לו מה לעשות עם זה. עכשיו הכדור הזה של שואו מעביר את זה לחזיזה, חזיזה הבעיטה שלו לא במסגרת. עכשיו קנדי לבד באגף, כן, זה לסייף. סילבה עודף. סורו עכשיו הרחיק את זה קדימה עד ועדי יונה. תומר, ג'ורג' עובר, יכול לעשות פה את ה3-1, וג'ורג' גומר פה את המשחק. אלה הם כן יקרו דברים מאוד מאוד לא צפויים, שאני מאוד מקווה שלא יקרו, ואנחנו ב3-1 על מכבי חיפה, וכנראה בדרך לרבע גמר הגביע. עדיין לא נגמר. חושב עכשיו מאבד את זה לדהן, דהן מרחיק את זה, והשופט שורק לסיום המשחק, וחברים וחברות, בית"ר ירושלים מנצחת את מכבי חיפה ועולה לרבע גמר הגביע. משחק מצוין שלנו, לא התחיל טוב עבורנו, אבל ידענו להשרות, להפוך וגם לקבע את היתרון שלנו. מיירון ג'ורג' הוא איש המשחק עם שער אחד, אבל עדיין שער יפה מאוד שלו. אחרי המשחק הזה עמדה מולנו משימה לא פחות קשה. מכבי נתניה מובילה את הטבלה בחוץ, אבל עוד לפני זה מסיבת עיתונאים. ערב טוב, בואו נתחיל עם השאלות. האם אתה יכול להחתים את איגור זלטנוביץ' וטומאסי? כרגע חלון העברות סגור, וכמו שאתם יודעים יש מלא שחקנים שאמורים להגיע בחלון העברות הבא, אז אני לא יודע כמה עמוס הוא יהיה, אבל כן, אנחנו מסתכלים עליהם, שחקנים טובים. טומאסי כבר לא משחק בארץ, אז אני לא חושב שאנחנו יכולים להביא אותו. בקשר לזלטנוביץ' אני לא יודע, אנחנו יכולים לבדוק, כי כרגע אנחנו לא ממש גם צריכים חלוצים, יש לנו חלוצים טובים, אבל נראה, הם בראש שלי, כן. האם אתה חושב שתוכל להציל את בית"ר במצב שהיא נמצאת כרגע, והאם אתה חושב לקאמבק עם שחקנים בעבר? זה נכון שכשהגעתי לפה בית"ר הייתה במצב לא ממש טוב, אבל לדעתי כרגע המצב שאנחנו נמצאים בו הוא לא רע בכלל, ואנחנו עוד באמצע העונה, אז אי אפשר לדעת אם עשיתי פה מה שרציתי לעשות, כי בסופו של דבר אנחנו מנסים להתמודד על התארים, ואנחנו עושים את זה, אבל עדיין לא הגענו לשלב ההכרעה, אז אנחנו לא יודעים אם נשאר עדיין ההתמודדות הזאת, אז יש את זמן לראות. ובקשר לקאמבק, אני לא יודע אם יש שחקן מעבר שאני ארצה אותו, שאני ארצה שיחזור לפה, אז כן, הוא יעשה קאמבק. אם לא, לא, זה לא שיקול לקנות שחקנים, אבל כן, זה אחד משמעית משהו שיהיה נחמד מאוד אם יקרה, אם אני ארצה שחקן שהיה פה כבר ואני ארצה להחזיר אותו. זה הכל הפעם, מעט שאלות כי לא שלחתם כל כך הרבה שאלות בפרק הקודם, אז אם יש לכם שאלות שאתם רוצים לשאול ושאני אענה עליהם במסיבת עיתונאים בפרק הבא, תכתבו את ראשי התיבות מסעת ואת השאלה שלכם, ותכתבו את השאלות שלכם כדי בסרטון הבא תוכל להיות מסיבת עיתונאים גדולה יותר ממה שהיה פה. וזה הכל. לפני המשחק מול נתניה החלטתי לעשות כמה שינויים קטנים בהרכב. ליאון מזרחי נכנס במקום ירדן כהן, ואורל דגני במקום בצ'ו. אחרי הניצחון הגדול בגביע אנחנו חוזרים לליגה, הפעם אצטדיון נתניה מול המובילה של הטבלה, מכבי נתניה. זה משחק חשוב מאוד, כי אנחנו בפער די קטן מהם ואנחנו רוצים לנצח אותם. זה משחק עונה, זה משחק העונה שלנו. אנחנו ננצח את מכבי נתניה כדי להצמד אליהם בפסגה. זה משחק חשוב מאוד. מכבי נתניה מוציאה את המשחק הזה לדרך. סורו לוקח את הכדור ונותן אותו לג'ורג'. איזה כדור לירדן שואה שלא בנבדל ומניף את הרגל ובועט, אבל קרמי יודף את זה ומגיע לאיתמר שבירו. איתמר שבירו עם הכדור מעביר אותו לבאסם זערורה שנותן אותו לעוז בילו. זה שבירו, זה מסוכן,
איזו עדיפה של מיגל סילבה שמונע ממי שנראה לי זה אביב אברהם היה. תומא מקבל את זה חזרה. עכשיו שואה. ירדן שואה. ירדן שואה עושה את ה-1-0. איזה מהלך של ירדן שואה. עובר את כולם, חותך ובועט בשמאל לפינה הרחוקה. מהלך מצוין של ירדן שואה. הוא חותך הצידה, מסובב את הכדור בשמאל לפינה הרחוקה ואין לקרמי מה לעשות עם זה, וזה ברשת. עכשיו ג'אבר. ג'אבר עם הכדור מעביר את המסירה הזאת וכהן עושה פה את השוויון ומראה לנו למה מכבי נתניה מובילה את הליגה. המצוינת של מכבי נתניה. ג'אבר מהאגף שנותן את הכדור לכהן וכהן כובש פה את השוויון. שם העבירה של אביב אברהם והוא יקבל כרטיס צהוב. רוטמן לקברלי. רוטמן זה לשבירו, שבירו בועט. ושבירו מחמיץ את המסגרת למזלנו הרב. שופט שורק בסיום המחצית הראשונה. 1-1 פה. סך הכל משחק לא רע שלנו, אבל אנחנו צריכים להשתפר אם אנחנו רוצים לנצח את המשחק הזה. אברהם מאבד. עכשיו שואה נותן את הכדור הזה לג'ורג'. ג'ורג' לבד. מה זה אמור להביע? פריידי עובר בין שניים, יכול לעלות אותנו ליתרון שוב פעם, וזה מה שפרד פריידי עושה. 2-1 לבית"ר ירושלים. פרד פריידי מקבל את הכדור ממיירון ג'ורג', עובר בין שני השחקנים שאמורים לשמור עליו ושם את הכדור בפינה של השער. עדיין קברלי הכדור ורוטמן. רוטמן שולח את עצמו קדימה, תן את זה לשבירו, זה מסוכן. שבירו לא מצליח לעבור את מיגל סילבה. שבירו כל יפה שזוהר זה סנו, אבל זה מיגל המזרחי שנותן את זה שוב פעם לשבירו, דגני מכשיל את שבירו וזה אכן פנדל. יש פה גם כרטיס צהוב לאורל דגני. נראה את זה שוב, כן, הוא מפיל אותו, זה פנדל. עכשיו גלבוב הוא זה שירה אותו פנדל. פילבה מזנק וגלבוב בועט לאמצע ואנחנו ב-2-2. קומה יצא וגם זסנו. במקום יכנסו ירדן כהן ועדיונה. פריידי תן את זה, לא, עכשיו זה פריידי, קודם זה מיירון ג'ורג', עכשיו זה פריידי שכמעט כובש. דהן למזרחי. עכשיו מיירון ג'ורג' עושה את הסיבוב שלו ויכול לשים אותנו פה ב-3-2 והוא עושה את זה. 3-2 למכבי נתניה, וזה כמובן האחד והיחיד מיירון ג'ורג' שעושה פה סיבוב כמו שרק הוא יודע לעשות על פלמן גלבוב ומסיים למרשת. וילנקי. שבירו נותן את זה לסלמן וסילבה לא מצליח למנוע מאחמד סלמן לכבוש פה את ה-3-3 ואנחנו שוב בתיקו. קרבלי תן את זה לשבירו, זה מסוכן. סילבה הולך את זה החוצה והמשחק הזה עדיין לא נגמר. אחרי הקרן הזאת הוא ייגמר. הכדור הזה עולה ליאון מזרחי, מרחיק אותו, שואה בועט את זה קדימה. המשחק הזה נגמר בתיקו 3-3. בסך הכל משחק רב אירועים, בואו נקרא לזה ככה, אבל אנחנו לא יוצאים פה עם התוצאה שרצינו לצאת איתה.
במשחק שאחר כך מול קריית שמונה הכל הלך לנו כבר הרבה יותר קל. מיירון ג'ורג' כבש את השער הראשון בדקה 12, ושתי דקות אחר כך במהלך אישי יפה מאוד הכפיל את היתרון ואת מספר השערים שלו. במחצית השנייה נאורי דבוש בן ה-18 כבש את שער הבכורה שלו בקבוצה ונראה לי גם בקריירה. מיירון ג'ורג' השלים שלושה בנגיחה בדקה 79, וכדי לקבוע את תוצאות המשחק דבוש הכפיל את מספר השערים שלו וכבש צמד ראשון בקריירה, ובסופו של דבר ניצחון 5-0 קליל. דבוש גם פתח במשחק שאחר כך וכבש לא שער, אפילו לא צמד. דבוש עם עוד צמד, הילד ענק, אלא 3 שער. דבוש משלים פה 3 שער. השער הראשון בקריירה שלו, כי עד המשחק הקודם שהוא הבקיע צמד הוא לא הבקיע גולים בכלל. סך הכל בן 18 והבקיע פה 3 שער גם בשער הראשון שלו בטדי מול הקהל הביתי, והוא אני אגיד לך את החלום. במחצית השנייה איתן אזולאי ועדי יונה הוסיפו כל אחד משלהם לקבוע עוד 5-0, חמישייה שנייה ברציפות. במשחק הבא שיחקנו מול מ"ס אשדוד. מיירון ג'ורג' כרגיל הבקיע את השער הראשון, ירדן כהן כבש אחד משלו והכפיל את התוצאה. אמנם ספגנו בדקות הסיום שער מצמק, אבל בכל זאת ניצחנו את המשחק, מה שהביא אותנו למשחק הבא שלנו מול הפועל באר שבע ברבע גמר גביע המדינה. באר שבע נמצאת במקום האחרון בטבלה, ככה שעל הנייר לא אמורה לסכן אותנו יותר מדי, אבל הגביע יש חוקים משלו, ובכל זאת באר שבע ניצחה ועלתה לשלב הזה של הגביע, לכן צריך לקחת אותם ברצינות. ברוכים הבאים לאצטדיון טדי, רבע גמר גביע המדינה. כאן זה כבר נהיה רציני, והפעם היריבה שלנו היא הפועל באר שבע, קבוצה שקשה לבית"ר מאוד מאוד לנצח, ומקווים להשלים ניצחון שני מולם העונה הזאת. לא יהיה קל, והנה אנחנו עומדים לעשות את זה. יצאנו לדרך. מיירון ג'ורג' מוסר את זה לפרד פריידי. הכדור הזה עכשיו לאזולאי, שואה למיירון ג'ורג'. ג'ורג' עם הביתה, זה נעדף על ידי אליאסי. הכדור הזה עכשיו דהן נוגח, ודהן מעלה אותנו ל-1-0 אחרי פחות מ10 דקות, אחרי 5 דקות וכמה שניות. אורי דהן הבלם עולה לקרן ונוגח מצוין. ונראה שוב המדאגה הבאה הזאת של ירדן שואה מגביה. דהן עולה מעל כולם ונוגח את זה, ואליאסי לא מצליח לעצור את זה. פרד פריידי תן את זה לירדן שואה, מניף את הרגל שואה, זה נבלם. עכשיו תורג'מן עדיין עם הכדור, ויש שם עבירה עליו וזה יהיה פנדל, ואורי דהן מקבל כרטיס צהוב. כן, הוא מאחר שם על התיקול ומפיל אותו, ובדש ייקח עכשיו את הפנדל הזה. בדש מול מיגל סילבה. גיא בדש נותן כדור חלש לאמצע ומשווה את התוצאה. אנחנו ב-1-1 בדקה 30 בערך. גנח, אמיר גנח עם הכדור. כהן לוקח את זה ומרחיק קדימה על ויטור, והמחצית הראשונה מסיימת, אנחנו בתיקו 1-1. מחצית שנייה יוצאת לדרך. הפועל באר שבע נגד בית"ר ירושלים, רבע גמר גביע המדינה. לופז לתורג'מן, זה מעל המסגרת. חילופים עכשיו אצלנו. אורל דגן נכנס במקום בצ'ו, ועדי יונה נכנס במקום טרזיטומה. עכשיו שואה ואזולאי.
אז אולי שולח קדימה את מיירון ג'ורג' שיכול לעשות פה את ה-2-1 וזה במשקוף, ופריידי לריבאונד, לא מצליח להגיע לריבאונד. איזו הזדמנות, כמה חבל שזה לא נכנס, אבל זה עדיין לא נגמר. לא, עכשיו זה נגמר. אמיר גנח שומר על זה בתוך המגרש, אבל כהן עוצר את זה. ועכשיו אצל אליאס, שוב אמיר גנח. דגני לוקח את זה יפה בלי לעשות עליו עבירה. חילופים אצלנו, נאורי דבוש וליאון מזרחי ייכנסו במקום פרד פריידי וירדן כהן, ואנחנו עוברים למערך 3-5-2. שולח את זה ארוך לתורג'מן, תורג'מן מקרוב, סילבה עם עדיפה מצוינת. חילוף אחרון שלנו, אז עשינו את זה ודן עזריה כעסת אומו. אז אולי שואה בועט וזה בפנים. ירדן שואה מנצח עבורנו את המשחק בשנייה האחרונה ושולח אותנו לחצי גמר גביע המדינה. הוא משתלט על הכדור הזה וישר משחרר טיל שטוח שהולך לפינה. בואו תראו את זה שוב, מזרחי נותן לו, הוא צריך לשחרר טיל שטוח שאליאסי לא מצליח לעצור. איזה גול, איזה יופי של גול, והוא רץ לחגוג. איזה יופי של גול. והמשחק מסתיים, חברים וחברות, בית"ר ירושלים בחצי גמר גביע המדינה. אנחנו עדיין לא יודעים מי היריבה, וזה לא משנה כי אנחנו מסוגלים לעשות הכל. ירדן שואה עם השער ניצחון המדהים הזה, איזה יופי. והמשחק הבא שלנו הוא משחק העונה מול מכבי חיפה, מובילת הטבלה, אבל זה כבר יהיה בפרק הבא. זה הכל סרטון שלנו להיום. אם נהנתם, תשימו בלייק, וכמובן אל תשכחו להירשם לערוץ, תצטרפו לדיסקורד שלנו, לקבוצת הפרסום בוואטסאפ שלנו. זה הטופ 5 הנוכחי של הליגה שלנו בפנטזי של ספורט 5, אז אם אתם חושבים שאתם מסוגלים להיכנס לשם, בואו להתחרות מולי ומול יותר מ-70 אנשים כבר בקישור בתיאור. קודם זה מזכיר לכם, אם יש לכם שאלה למסיבת העיתונאים, תרשמו את השאלות נוסעת ואת השאלה שלכם, ואם יש לכם הצעות לצבעים של המיקרופון ושל הלדים מאחוריי, תרשמו את זה גם כן בתגובות. חוץ מזה, עד הפעם הבאה, תשמרו על עצמכם ויאללה ביי.